אני רוצה להגיב קצת בשביל להתייחס כבוד התורה. אנחנו רואים הרבה צרות, השם ישמור, בימים האחרונים היה הרבה צרות בעם ישראל, בפרט בארץ ישראל, גם עם הערבים, שמי ישראל ימח שמם וזכרם. הוא מקלל את כל העם, הוא מקלל את שמי ישראל, אומרים כל יום בכל אויביך מהר יכרתו, וגם כל מיני צרות, תאונות דרכים ודברים, אנשים שהכרתי אותם, בפנחס דייט, שזכרנו לברכה, יהודי צדיק שהכרתי אותו. השם ישמור, צריך הרבה רחמי שמיים, צריך להתחזק באהבה, באחווה ושלום ברעות, בין אדם לחברו, זה הכי מקפידים על זה למעלה. וכבוד תלמידי חכמים וכבוד מנהיגי ישראל, חולקים כבוד למלכות, מה מלכי רבנן. אני רוצה להתייחס לשיעור שנתתי לפני שבועיים שלושה. אני עוד פעם מדגיש, יש לי טלפון כשר, אין לי טלפון חכם. כמו שאמרתי, יש אנשים, הוא חכם, ויש לו טלפון טיפש. יש אנשים, הפוך, יש לו טלפון חכם והוא טיפש. הוא רשם, אין לי טלפון חכם, איך שקוראים לזה, רשם ידעו שאני אהיה חכם. ואין לי אינטרנט, אין לי כלום. אבל ברוך השם אשתי הרבנית עזרת לי ועוזרים לי, אני נכנס, לפעמים אני רואה תגובות מה שאנשים מגיבים, לפעמים לא, אני לא, הרבה פעמים אני לא מתייחס, הרבה פעמים אני לא רואה בכלל. היה לפני כמה שבועות שיעור שנתתי, וזה כמו כל השיעורים שלנו שנכנסים בכל הלשון וביוטיוב, היה שיעור, שיעור תורה שנתנו, ושם הגיע במקרה, זה לא היה מטרה, יהודי גאון הגאונים, פה בקצרין, קוראים לו אב חייק. אבל אני בכלל לא רציתי שזה ייכנס לשיעור העניין הזה, אבל הוא הגיע. והוא דיבר שם דברים שלא אהבנו לשמוע את זה, קצת זלזול בכבוד של באמת מזכה הרבים, שעשה מהפכות בעולם, איך שאני קורא לו זה עמוד האמת, הרב אמנון יצחק שליטה. מאוד לא אהבנו את זה, ואנשים מחו, אבל מכיוון שזה שיעור שלם, אז זה כמו כל השיעורים שלי שנכנסים ליוטיוב. בכוונה שמתי כותרת, שהכותרת הזה זה מחאה, זה הגנה על הכבוד של עמוד האמת הרב אמנון יצחק. ואף על פי כן, אנשים לא אכפת להם, והבנתי מהתגובות ש... רוצים לדבר על הרב חייק, בסדר, זה חסידים של הרב אמנון יצחק, בסדר. אבל מה אני בתמונה? זה הפוך, עשיתי בכוונה כותרת שיגן על הכבוד של הרב אמנון יצחק. אבל אם אנשים מחפשים בכוח לריף, אז אני אגיד את האמת מה שאני חושב. אני לא רציתי. העניין הזה התחיל לפני כמה שנים. אני לא הייתי פה ברוך השם, אני הרבה בחוץ לארץ לצערנו הרב, ומפני חטאינו גלינו מארצנו. כשאני חזרתי לארץ אז לפני כמה שנים, אומר לי רב העיר, הרב לוי שליטה, כבוד הרב, הפסדת את ההצגה בחינם. אני שואל אותו מה היה? אומר, זכינו לאורח מאוד חשוב, הרב אמנון יצחק, והוא היה פה, והוא אמר משהו, הרב מחמוד. ואז הרב חייק שליטה שואל אותו, מי זה הרב מחמוד? אז הוא אומר לו שזה שקורא לעצמו הרב מחמוד. אז הוא אומר לו, למה אתה קורא לו הרב מחמוד? אז הוא אומר לו, כי הוא רשע. הוא התחיל אתה רשע והתחיל חילול השם ודברים מאוד קרבים. האמת היא שאני כעומד מן הצד, ואז נתתי שיעור תגובה על העניין הזה. אמרתי מה שיש לי מה להגיד. מצד אחד, כמובן שאני מבין את הרב חייק, כי אין שום הצדקה לדבר ככה, אבל מצד שני, אני גם מבין את הרב אמנון יצחק, כי הוא מדבר מכאב. כל הדברים שהוא לפעמים מלכלך על רבנים, אני מבין אותו כי הוא מדבר מכאב. זה מתחיל עם ש"ס, שיש שם הרבה שקר ושחיתות, והסיתו את הרב עובדיה, אבל כמובן, בהרבה דברים הוא צודק, כי הוא איש הצדק באמת, רק לפעמים איך אומרים, תהיה חכם ואל תהיה צודק. אז אני
מבין את הרב אמנון יצחק, אבל כמובן שאני מבין גם את הרב חייב, כי באמת, בסופו של דבר לא צריך לדבר ככה. האמת היא, אני לא יכול לדבר על ההכשר של הרב מחפוט, כי אני לא בדקתי. הוא אומר שהוא בדק, הוא יהודי, אדם חכם ומקצועי, ואם הוא בדק ואומר ככה, כנראה שיש בעיה. אבל מה שאני כן בדקתי, בעדה חרדית. זה אני מכיר הרבה אנשים נאמנים עליי שעובדים שם, תלמידי חכמים וירי שמיים ואנשי מקצוע, ומעידים שכל מה שהוא אומר זה לא נכון, ושם זה 1,000,000% בסדר. זה עוד הפעם, אני באופן אישי לא הייתי שם, אבל זה הרבה אנשים שאני סומך עליהם, והם היו שם ובדקו, ואין שם שום בעיה, ויאכלי ענבים ויסבעו. עכשיו, הרב אמנון יצחק מתכוון לשם שמיים, אבל הוא נסחף לדברי חברו, הרב שלום יהודה גרוס שליטה, שהוא גם כן יהודי, תלמיד חכם עצום, ירא שמיים גדול, וזכה גם כן להסתופף בסילא דמימנותא של הרב שלי, אדמו"ר מקרצ'ין, זכרונו לברכה. אבל גם הוא, אני לא חושב שהוא היה שם, והכל מפי השמועה. האמת היא, הוא יהודי שבזמנו עשה בלאגן באמריקה גם כן, ולצערנו הרב זה היה בזה משהו. נכון, זה הרבנים יצאו נגדו, אבל זה לא אומר שהוא לא היה צודק, במציאות הוא עשה הרבה. אני אנתח מה שהיה באמריקה בזמנו בשני דברים. באמת היה שם הזנחה, ובזכותו תקנו את זה. אבל הבעיה הייתה שהוא המשיך עם זה על דברים שכן נהגו בחוץ לארץ ככה. אני אומר בחוץ לארץ הכוונה לפני השואה. ויכול להיות שמבחינה הלכתית הוא צודק, אבל ככה נהגו. ועל זה הרבנים יצאו נגדו. כי הביאו מנקרים מחוץ לארץ שהעידו שככה היו נוהגים. האמת היא שזה לא קושיה. היו כל מיני דברים שגם כן היו נוהגים, ושר התורה, רב מאיר ברנסדורפר, זכרונו לברכה, והוא הכריח שעל פי ההלכה זה בעיה, ובהתחלה הרבנים לא רצו לשנות מהמנהג, אבל בסופו של דבר הוא הלך בכוח והצליח. אבל בכל מקרה, הוא לא ברמה של הרב ברנסדורפר, ולא רצו לקבל ממנו. אז אני לא אכנס לעניין הזה. בכל מקרה, אני לא חושב על הרב שלמה דגרוס שהוא היה בעדה החרדית, אז הכל מפי השמועה, ולכן זה דברים שאפשר להתווכח. בכל מקרה, מה שאני חושב, שבעדה החרדית הכל בסדר 100%. רק מה שהוא טוען הרב אמנון יצחק, שהוא רצה לבוא לבדוק ולא נתנו לו. אם זה נכון, אז יש לו זכות ללכלך עליהם. כי זה באמת פשע שרב ברמה של הרב אמנון יצחק, שרוצה לבוא לבדוק ולא נותנים לו, זה ממש פשע, ואז יש לו זכות לבדוק. וכל התירוצים שיהיה להם, זה לא מצדיק. אבל צריך הרי לחפש שלום, לעשות שלום כל הזמן. אז אם הוא רוצה באמת, שיבוא אליי, ואני מבטיח שאני אדאג שיתנו לו להיכנס, ואז יהיה שלום, שלום בעם ישראל. בכל מקרה, אנחנו מסכמים מה שקורה עכשיו. תלמידי רב עקיבא הם היו אנשים מאוד גדולים. אנחנו לא, כל התלמידי חכמים שלנו לא מגיעים לקרסולי רגליהם. ואף על פי כן, שלא נהגו כבוד זה בזה, זה קרה מה שקרה. ולא חסר צרות היום. אני מבקש מכל התלמידי חכמים, שגם אם מתכוונים לשם שמיים, וגם כמו שכתוב בחז"ל, שלפעמים יוצא מריבות ממש, נעשים אויבים זה את זה, אבל חז"ל מבטיחים שדבעף בסופה, שבסופו של דבר עושים שלום. אין מחזיקים במחלוקת. קורה מחלוקת, אנחנו רק בני אדם. אבל לא להחזיק בזה. לא לעשות מזה אידיאולוגיה. אז אני מבקש מכל הצדדים, מכל הרבנים, שישלימו אחד עם השני, וגם אם קרה מה שקרה פה ושם, זה הרב אמנון יצחק, זה הרב חייק, וכל הרבנים משס, וכל הרבנים מפה ושם, לא משנה מעדה חרדית, כל האדמו"רים והרבנים, זה החודש של אהרון הכהן, הלל אומר רבים תלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, רודף את הבריות מכוון לתורה. מי עכשיו שאחד ישלים עם השני, אחד יתכופף לשני. משה רבנו הלך לשבת עם דתם ואבירם אפילו. צריך תמיד, מה לא עושים בשביל שלום? השם יעזור שבזכות שנתחזק בשלום, נזכה עוד החודש, שזה הבחינה של אהרון הכהן, נזכה להוד והדר בבית אלוקינו במהרה בימינו. אמן סלע. נזכה לכל הישועות.